בסיום טקס חנוכת בית החולים שדה באוקראינה, שרו אנשי הצוות הרפואי את התקווה. ברקע חזרו להישמע אזעקות המלחמה. עם תחילת המלחמה הוביל המרכז הרפואי שיבא בשיתוף משרד החוץ, משרד הבריאות וקרן שוסטרמן את הקמת כוכב מאיר, בית חולים שדה שבו טופלו יותר מ-6,000 אוקראינים. ביום הקמתו, שיבא מעניק עזרה רפואית ללא גבולות וללא הבדל דת, גזע ומין. משלחות לטיפול בסרטן עיניים לילדים בניגריה, סיוע לנפגעי רעידת האדמה בהאיטי ותמיכה בצוותי הרפואה באיטליה במאבק בקורונה. בכל מקום וזמן ימשיכו בשיבא לטפל, לסייע ולתת תקווה לכל מי שזקוק לכך בכל העולם.